אז קוראים לי בן בראון, אני נתפסתי על ידי מצלמת מהירות, מעל 40 קמ"ש מעל המהירות המותרת. לא היה לי כל כך מה לעשות עם הנושא, עברתי בין כמה וכמה עורכי דין, ביניהם גם עידן. אף אחד לא הצלחתי לסמוך עליו, כמו ששמחתי על עידן. ממש גם בסוף השיחה באתי ואמרתי לו, וואלה באמת אני הולך עליו נטו כי אני סומך עליו. מבחינת רמת מקצועיות אני לא מבין שום דבר בנושא הזה, אני לא יודע מי עורך דין יותר טוב, מי פחות טוב, נטו כי אני סומך עליו. ואני יכול להגיד, וכל כאן לידי יעיד, שפשוט אין מרוצה ממני מהתהליך הזה. זה היה שגר ושכח אדיר מבחינתי, היה לי כל כך הרבה דברים בחיים שהייתי עסוק בהם, ולא היה לי זמן או כוח להתעסק בזה. הייתי בחול, ואני לא נכחתי בכלל במשפט, אפילו לא תזכרתי אפילו את עידן שיש את המשפט. התקשר אליי באותו יום, כמו שהוא אמר לי מההתחלה, אמר לי, תקשיב, השגנו מה שרצינו, האם זה בסדר מבחינתך? אמרתי לו, כמובן שכן, ובאמת שאין מבסוט ממני, ממש שיקן את הפרוטוקול, וזהו, המלצה באמת חמה לכל מי שמתלבט, כל מי שלא בטוח, באמת אני הייתי במצב שלכם, ואני כל כך מבסוט שהלכתי לבחירה הזאת, כי זה פשוט עשה לי ראש שקט, פשוט הכי שקט שיש, לא מתעסק, לא זה, קיבלתי מה שרציתי, וזהו. המלצה חמה, ותודה רבה לך עידן.